נציב יום, חיים ישראל בן יולנדה, הנמצא בקומה אחר דום לב. ברוך השם היום פקח את עיניו פעם ראשונה, יהי רצון שיקום בזכות השיעור הזה לחיים טובים ולשלום מהרה אמן. אמן. הביטחון והשמחה, חלק ד'. המדרש אומר ער ועונן. ער שהוא ער מן העולם, עונן שהביא ענינה לעצמו, כמו אדם שהוא אבל ומתו מוטל לפניו, הוא נקרא עונן עד הקבורה, פרוש מן השמחה מכל דבר, מכל מצווה וכו'. טוב, מיום שהאיר השמשו של אברהם אבינו ועד אותו מעשה של ער ועונן, לא הייתה צווחה בכל דורותיו. לא מת בן בחיי אביו בכל דורותיו של אברהם, אלא ער ועונן לבדם מתו בחיי יהודה אביהם. צעירים לימים היו ולא הגיעו לעונשין, יש אומרים גיל 9, ולא גילו עריות ולא רצחו נפשות ולא עבדו עבודה זרה. למה מתו? ויקח יהודה אישה לער בכורו ושמה תמר, ויהי ער בכור יהודה רע בעיני אדוני, וימיתהו אדוני. ויאמר יהודה לעונן, בוא אל אשת אחיך ויבם אותה, והקם זרע לאחיך. וידע עונן כי לא יהיה הזרע. והיה אם בא אל אשת אחיו ושיחת ארצה לבלתי נתון זרע לאחיו, וירע בעיני אדוני אשר עשה, וימת גם אותו. נסביר. ויהי ער בכור יהודה רע בעיני אדוני. אמרנו בדרשות הקודמות, כל מקום שכתוב רע בכתובים האלה, מדובר בקלקול המעיינות. לא נהג ער בתמר אשתו בדרך כל הארץ, חס על יופייה שלא יכחיש מחמת הריון. וכי זאת התורה שלמדת בבית אבא, מיהודה אביך ומיעקב זקנך? אברהם אביך הראשון התחיל בבניין עולם חדש, לתקן מה שעיוותו דורות ראשונים. עולם מטוהר מזוהמה ומחטא, עולם מלא בטוהר וביופי, אשר נסח בו הבורא, טוהר של נצח ויופי של אמת. כל העולם מצפה עתה לתולדות של אברהם אבינו, שיחזירו לעולם את הטהרה והיופי. ואתה ביפי אישה נתת עיניך, ושיחדת מעיינך כדי שלא לשחט ביופייה. אישה שמתקשטת בלבושיה, יושבת בטרקלין, משתעממת בבטלה, אישה זו יפה היא? ואישה שהוד הבריאה והדר הטבע נסוך עליה, ונעשית כמעיין המתגבר וכנהר שאינו פוסק,
ושופעת על פרי בטנה חן ורחמים ואהבה בכל מידה יפה אחרת. ותקום בעוד לילה, ותיתן טרף לביתה, צופיה הליכות ביתה, בלחם עצלות לא תאכל. אישה זו אינה יפה? כל הבריאה כולה שמה ביטחונה באורו של משיח שעתיד לצאת ממך, כי בכור יהודה אתה. יהודה מלך בלי עם, ואתה עתיד לרשת מלכות ברוב עם, הכל בוטחים בך, ואתה כל כך חסר ביטחון שאתה מאבד לדעתך את היופי המחזיב הזה. אתה דואג שלא תמצא בחייך שום יופי אחר וטעם טוב בחיים? לא מבטח עוז אתה לבוטחים בך, אלא משענת קנה רצוץ. לא חינם נקרא שמך ער, שהוערת מן העולם, ראשון המעורערים אתה בעולם החדש, כערער בערבה, חסר ביטחון ובטחה. כל מלכות המשיח הייתה צריכה לצאת ממנו מהר. ויאמר יהודה לאונן, בוא אל אשת אחיך ויבם אותה, והקם זרע לאחיך. אחיך נתערער מביטחונו, ועבדו לו חייו, והוא ער מן העולם. היה אתה חס עליו, והקם לו זרע מאשתו. והיה הבכור אשר תלד, יקום על שם אחיו המת, ולא ימחה שמו מישראל. זה בסוד הגלגולים, שהנשמה באה בילד שיוולד, והוא חוזר לעולם. וידע עונן כי לא יהיה הזרע, ושיחת ארצה לבלתי נתון זרע לאחיו. מתחילה, אילו היה נושא תמר כאשתו, היה מקים ממנה זרע, כי לא היה חסר ביטחה מכל וכל כאחיו. יודע עונן כי הבן אשר נולד לו לאדם, בו בלבד יהיה ביטחונו, ואין ביטחון גדול מזה. יודע הוא שכל שאר כוחותיו של אדם חולפים ועוזבים אותו, רק כוחו של אדם בבנו הוא בלבד קיים. עכשיו לא יהיה הזרע, כי הבכור אשר תלד יקום על שם אחיו, מה לו ולטרוח בתורח הזה? מוטב שתשב לו תמר יבמתו, מקושטת בטרקלינו, יהנה מיופייה, ואל יבוא בצער גידול זרע שאינו שלו. באורו של משיח מתגלגל ובא בשבט הזה, במשפחה הזו. מתי ייבקע? במזג הזה של 70 נפש, אשר הממלכה הקטנה הזו מצפה לו שיתמלא. עד מתי יהיה חסר? לא לחינם נקרא שמו עונן, כי לא טעם עדיין טעם של שמחה. כמו עונן, מתו מוטל לפניו, איך הוא יכול לשמוח? אלמלא טעם, אלמלא הוא טעם את הטעם של שמחה, מה אכפת לו בין זרע שהוא לא ובין שאינו שלו? בין כך ובין כך. על ידו העולם נבנה, ועל ידו עולם הבא בא על תיקונו. כל העולם יבוא אל תיקונו עד לעולם הבא.
אלמלא אונן, אלמלא היה אונן והיה מבקש ודורש שמחה בחיים, מה אכפת לו? מה אכפת לו אם הבן הבכור נקרא על שם אחיו? ולא כמה וכמה תולדות אחרות הוא יכול להקים אחר הבן הראשון שהוא הבכור, שיקרא על שם אחיו, אבל כולן אחר כך יביא עוד 12, כולם יקראו על שמו ועל נחלתו ימנו. אין זאת, אלא בן אחד בלבד אתה רוצה להעמיד לך, בן יחיד שייתן לך מעט המשך וקיום בחיים. אולם שמחת חיים לא תוכל לטעום ממנו, כי כל ימיך היו מלאים רוגז ועצב, פחד תמיד וחרדה עליו, ואתה אף אינך שואף לשמחת החיים. טוב לך בעצבונך ובחרדתך תמיד על בנך זה היחיד, כי אונן אתה. אין שמחה לאדם בחייו גדולה מן השמחה של זה שהוא רואה את אשתו כגפן פוריה, בניו כשתילי זיתים סביב לשולחנו, כוחו עצור בו ותמיר בקרבו, לובש רקמה ובשר ורוח בה. הפעוטות, העולים והנערים, המתבגרים והבוגרים בונים בתים, והוא רואה בנים לבניו, וכל העיניים נשואות לעטרת המשפחה ולראשה, וממנו חיים על הכל ושלום על הכל. יש שמחה גדולה מזו? למה נתת כל מבטך רק על הבן האחד הראשון? ומה אכפת לך איזה שם יקרא עליו? אכן אונן אתה, נטול שמחה, אין טעם לחייך, כי אתה לא יודע שמחה מהי. חיים בלי ביטחון אינם חיים, וחיים בלי שמחה זה כמו שרוי בבית האבל תמיד, וטוב מהם המוות. לכן וירע בעיני אדוני אשר עשה וימת גם אותו. כל כך למה? שאותו הבית, בית יהודה, שנועד להביא בטחה ומנוחה בקרב עם בעדה ולמלאותם שמחת לבב בביטחונם, בית המלכות שביהודה, בית הזה מחזיק ברכה הוא ואינו מחזיק כללה. ער ועונן כי יבואו שם חסרי בטחה, חסרי שמחה, מיד הם נפלטים ובאים אחרים תחתם ויורשים נחלתם. וימות ער ועונן ויהיו במקומם, ויהיו בני פרץ חצרון וחמול. אי אפשר לעולם להתקיים בער ועונן, לכן מוטב שידחו הם מן העולם ולא יהיה העולם נדחה מפניהם. ללמדך, אדם הכובש מעיינו ומקלקל בו אינו בא לידי כך אלא אם נתערער מביטחונו ונתרוקן מטעם של שמחת אמת. זה אדם שיקלקל מעיינו בו, וכל מי שנופל בכישלון הזה דומה לו שהוא נהנה. יש הרבה היום בעולם לא מביאים בלדות, דומה לו שהוא נהנה ואינו מאבד את עולמו. לכו תראו בבתי אבות
איך אנשים זרוקים שם. סיפר לי השכן, סטפן, שהוא נתבקש לעשות סדר פסח בבית אבות. הוא הסכים, תייעץ עם רב, והלך, עם חששות, אבל הלך. הוא הגיע לשם, אומר לי, שאלתי אותו איך, אמר לי, תשמע, זה לראות דבר כזה, זה אנשים מבוגרים, לא מבינים כלום, אף אחד לא מכיר בקושי את השני. הייתה שם רק אישה אחת, שהיה עם מי לדבר, אבל איזה אומללה היא, נמצאת בתוך קהל כזה, שאין עם מי לדבר, והיא עירנית, והיא פיקחית, והיא הכל. תקעו אותה שם. אם היה להם משפחה תומכת כמו אצל החרדים, לא היו משליכים אותם שם בבית אבות. היו סביבם תמיד בן חדים וזה מעריך את ימיהם ונותן להם לפרוח, אפילו עוד ינובון בסבא. ויש כאלה שמגיעים לבית אבות, זורקים את האבא או את האמא בלי תעודת זהות. שלא יבואו אליהם בכלל ולא יגידו להם מה קרה ולא ישלמו ולא שום דבר, והם מניחים אותם שם ומסתלקים. אנשים לא יודעים מה זה ערך של ילדים, וכשמחנכים אותם נכון וטוב. אילו היו יודעים ער ועונן שאורו של המשיח גנוז בקרבם, והם מאבדים אותו ומונעים בניין ממלכתם בתיקון כל העולם, לא היו באים לכלל מעשה זה, אלא שהם לא ידעו. זה הבעיה. אדם לא יודע רק את המצוי עמו ודואג עליו שלא יאבד ממנו, ואילו תשמור לו בגנזיו הוא אינו יודע ואינו חס עליו מלאבדו בידיו, כי הוא לא יודע. לבוקר זרע זרעך ולערב אל תנח ידיך. למה? אתה לא יודע איזה יכשר, מי מהילדים הראשונים או האחרונים, מי מהם יכשר, מי יצא מהם מה שיצא, מי יכול לבשר אותך, להודיע אותך. ולא ער ועונן בלבד, אלא כל בני ישראל מלכים הם, כל טוב שבעולם, כל סגולה יקרה שאי אפשר לעולם בלעדיה, הכל צפון וגנוז בזרעיותיו של כל איש ישראל, אפילו הקל שבקלים. וכל הכובש מעיינו, למי הוא דומה? לאיש שנמסר לו אוצר בלום, והוא שורף אותו טרם יפתחנו וידע מה גנוז בו. מה שרפת? אתה יודע מה שרפת? היית פותח, רואה, ואחר כך. אבל אתה לא יודע אפילו מה יש. הרי הוא מונע טובה מעצמו ומכל העולם כולו. ללמדך שכל אדם, אפילו כבר העמיד תולדות, לעולם אל ימנע עצמו מלהעמיד עוד תולדות. שאין אדם יודע איזה מבניו יצלח יותר, בשם הכל ביטחונו ושמחתו נשקפים לו מזה האחרון. וללמדך עוד שעיקר מהותו של מעשה ער ועונן ההפך הם מביטחה ושמחה. כל הסדרה שאנחנו מדברים זה ביטחון ושמחה, והם ההפך מביטחה ושמחה. האם יש לנו צורך בראיה נוספת אחרי שהסברנו את זה כל כך ברור שלא היה להם ביטחון ולא היה להם שמחה?
אז בואו ניתן לכם מתיקות. מתיקות. רמז נאה לדבר. אם נעשה ער ועונן בגימטריה, יוצא 383. וזה מניין של אותיות בטחה ושמחה. קצה אחד זה ער ועונן. זה נתערער והוא היה עונן. הקצה, בדיוק הפוך. קצה השני, בטחה ושמחה. באותו צמד אחים. אפשר שהיה, אם היה ביטחון ושמחה, היו מביאים את מלך המשיח. לא רק זה, העולם היה מגיע על תיקונו באותה שעה. למה? כי היו צריכים להקדים 70 נפש בדור השישי, לא בדור השביעי. בגלל שהם מתו, אז אחר כך מהייבום של יהודה את תמר, באו זרח ופרץ, ופרץ הביא את השניים החסרים, אבל זה כבר היה בדור השביעי. ואז מהשיעור הקודם למדנו שנשתוו, ולכן נתארכה הגלות עד עכשיו. אם לא, הייתה כבר גאולת העולם. לא יאומן כי יסופר. ויהי רצון שבזכות זה יקום הילד לחיים טובים ולשלום במהרה, ויהיה ער, ואביו לא יהיה עונן. המשך יבוא.